שלום לכולם, כאן עמית אופיר, מחבר הספר לחישות, רומן מסע מברזיל, שכתבתי בתקופה שניהלתי אכסניה שם בגיל 21. סיפור יוצא דופן, הרפתקה סוחפת. אם אתם מחפשים לעצמכם ספר לנסיעה הבאה שלכם, או סתם ליהנות ולחלום על מקומות רחוקים, הספר הזה הוא בדיוק בשבילכם. אני אשאיר לכם לינק בתחתית הסרטון. להתראות. מאחל לכם הנאה מהקריאה, מהטיול. תמשיכו לטייל, תמשיכו ליהנות. שלכם עמית אופיר.